בחודש הבא תעלה אצלנו בערוץ הבידור, העונה השנייה של פושרס, התוכנית שבה ההורים דוחפים את הילדים שלהם להצלחה. בין המשתתפים העונה, נועה קירל ואבא של האמיר, רק שבמקרה שלהם דווקא אפשר לומר שנועה יודעת בדיוק מה היא רוצה, זה דווקא אבא שלפעמים מנסה לעצור. אני נועה קירל, בת 14, ואני זמרת, שחקנית ורקדנית. אני שרה בז'אנר ההיפ-הופ וגם בשירים שקטים. בין ים האימהות הפושריות מסתובבים גם כמה אבות. אבא של נועה קירל, אמיר, הוא אחד כזה. אני עד שעה 5 מוכר סוכית, ואני משעה 5 מוכר את נועה. אני אבא של נועה, אני מנווה את נועה בעיקר בצדדים הטכניים. אצלנו המקרה הוא קצת הפוך. שנועה היא זאת שדוחפת, ואני זה שתומך. מה זה אומר? זה אומר שירותי הסעות, דיבור, מנסים להתוות דרך. יש לנו יועצים מקצועיים מסביבנו. חומר גלם הוא הכי טוב שהיה אי פעם. אבל בוא נחכה, נקווה שהיא גם כמו שהיא נראית, עובדת קשה. מאחורי הקלעים, אולי זה לא נראה, אבל אני בעצם דוחפת את עצמי, אני מתקשרת לאנשים, אני בודקת שהכל בסדר, אני בודקת שהכל מסודר ומאורגן, אני קצת אחראית לעצמי. אני חושבת שבנוסף לכל אנשי מקצוע שבאמת אומרים שיש כישרון, ואומרים שיש עבודה ויש עם מה לעבוד, וכדי להגיע למשהו זה מה שצריך, אז אני חושבת שאם אני לא אעבוד קשה ולא אעשה את מה שצריך לעשות, אז זה בעצם לא יקרה מעצמו. באומר רחוק רוצים לשמוע קצת מנוע, אל תבוא לי רק כי אני לא רוצה לפגוע, עוד לא חיממתי את המנוע. נועה היא כבר סוג של סלב. ערוץ היוטיוב הרשמי שלה צבר כבר יותר מ3 מיליון צפיות. זה דבר מדהים שבחיים לא חשבתי שהוא יקרה בזמן כל כך קצר, ואני מקווה שבהמשך אני אציג עוד שירים ושגם הם יזכו להצלחה כזאת. כולם מפרגנים לך על זה שאת ילדה מפורסמת? האמת שזה כיף נורא ללכת ברחוב ומזהים אותי. אם אני בפנים בדוק שכולם יעבור, אנשים בשוק על איך שתתפק את שואו. בניגוד להורים אחרים שמגשימים את החלומות הגנוזים שלהם דרך הילדים, אצל אמיר זה לא ממש המקרה. נשמע לי איש עסקים. בוודאות שאני לא הטייפ של מישהו שניסה להגשים את עצמו דרך הילדים שלו. זה בדרך כלל מה שקורה ואני שם לסביבי, אבל אנחנו דווקא יותר מתעסקים בצד השיווקי. זה מה שאני עושה. What's your favorite number? Mine 69. לצד השיווקי הזה שאמיר מדבר עליו יש גם צדדים פחות יפים. הקליפ האחרון שלה ספג המון ביקורות על עודף בתכנים מיניים שלא הולמים ילדה בת 14. מבחינתי זאת לא שערה, ראיתי גם את הכותרות באינטרנט. זה לא אומר שאני מסכים איתם, וזה לא אומר שאני לא שלם ממה שעשינו. את נועה זה פחות מטריד. היה לך איזה פעם שלא רצית לעשות משהו או ההפך ו... אבא אמר לך תעשי. אין פעם אחת שהוא אמר לי לעשות, בחיים הוא לא הכריח אותי לעשות שום דבר. אם כבר אני מכריחה אותו, אבא בוא לפה, הולכים לפה, אני רוצה את האודישן הזה, יש אודישן, אני הולכת לשם. עכשיו אני רוצה את זה ואני רוצה גם את זה. כאילו אני תמיד שואפת גבוה, והוא יותר מאחוריי. אני חושבת שזה חשוב שיהיה מישהו שידע לשמור עם... סגרי את הדלת. אין דלת! אין דלת. זה טוב. אני הדלת. אין דלת, אני הדלת. כן, אבא, תהיה דלת. יש לך הרבה חברות? כן. הן לא מקנות? אולי יש כאלה שמקנות, אבל הן ילדות כל כך מדהימות שגם הן מקנות אז הן לא מראות את זה והן רק מפרגנות וזה הכי כיף בעולם. איך הם מסתכלים